יום קשה ביותר, עלינו לעשות חשבון נפש. אז לא נכון, הפיגועים פוגעים רק בשומרי תורה. זאת אומרת, העיקר התחושה היא מאיתנו. החילונים המסכנים, תינוקות שנשבו, אין מה לדבר איתם כנראה, לא מבינים מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. הקריאה של הקדוש ברוך הוא בידינו, עמדו. אבל אשמים אנחנו, איך אמר הרב ברסק, עניה מלאה עבודה ודזורה, והתביעה היא על מי עד על הנביא יוינל. זהו, כשאנחנו לבד. יושב לדבר, אבל איתותים היו כל הזמן. ברוך עשה לנו מלחמה בקיץ, לקח את הכפרות ההמוניות, סוכות הוריד לנו גשם, ולא ראינו, לא שמנו לב. אני מפחד מאוד מהפסוק. השמן לבם, כנראה בעיניו, אני גם בעולם, ובו יבין ישב בפעלו, עד מתי? אבו ישראל, אולי אנחנו כבר, מבחינת העונש, זה כבר מבחינת העונש, לא שמנו לב, זה כבר העונש. כבר לא אחרי זה, זה כבר עונש, השמן לבם הזה, אין לו, אני רואה, טוב, זה כסף, אני עושה. פרשת השבוע כתוב, עם הכל כל יעקב, אין ידיים בישראל, איפה, חשוב, אם הייתם תינוקות, אתם צדוקים, בתי כנסיות, אתם יותר מדרשות, אתם פוגעים בבתי כנסת כבר, היה איזה נכון שכבר פעם פגעו גם בישיבה, בקריית משה בישיבת מחזרה, אבל עכשיו עוד הפעם פגעו לי בית הכנסת. אנחנו צריכים לתת את הכנסת לדעת הזה. אני לא רוצה לבדוק איתנו. אחד מהפסוקים שכתוב, רב וחרב הדור, שם לאחריך, אולי צריך לעשות חשבון נפש על נשותינו, הבגדים מפחים ומספיק צבע, הפיות הארוכות. מי אומר שצריך ללכת ביום חלקיה, שכל העבודה עם כיבי קורה עם כיסוי ראשי. הבעיות הגדולות צריך לדבר מן העולם. כל המטרה של כיסוי ראש סניאס, והפיה היא פריצס, איך אנחנו נתאחים אלו מדעות. על זה כתוב שער מאחוריך, כתוב כי השם אלוקיך מסעד בקרב החמך ולהציל לך, להציל לך ולעושה סביך ובידיך, להציל לך ועד ובקרב החמך הקודש, שזה דבר בשערון דבר שני, אחדוס, מחלקס, חזר יורים, עבור הצוות מוכרים אנחנו, כשאנחנו מיוחדים, מיוחדים ביחד. אנחנו מיוחדים ביחד, אנחנו לא יכולים לעשות כלום. כשמבריגר בתוכנו אומר, ספר חסידים, כי הגויים לא יכולים לעשות רע לעצמם, גם ליהודים, אלא אם כן היהודים עושים לעצמם את הצרות. מטרית לספירות, הנה עשינו, מי יודע כמה דברים יש בתוכנו שעשינו תיקון. כשהיה בידת אדמה בצפת, הרב ישראל נשקלו בבד ירושלים, הדבר ראשון שאומר, עשינו יש בו נפש אחרתי נחש, הנחש, זה של הלכתי הדיבור. שלא טוב. הפסוק אומר, וזה תקיע ארץ ישראל, ואומר, החיים הקדוש, את החיים הקדוש שאת לזכור, אני הזהרתי את זה כבר, קראתי את זה, נקראתי את זה, ניגעו את זה. למה לא שמנו לב לאור החיים הקדוש, החיים הקדוש, זה פעם סוף בראשים, אומרים לא מוחים, על הרגור שנעשים, אנשים האלה שלא מוחים. ולכן החיים עוד הפעם, כי החיים הזה חשוב שנזכר אותו. אני זוכר לחייס, איפה החייס שלנו על הציבור?
שאלה ש... חכו ראשונים על בעל יכול לפרש אחרי נתנת כסף. חכי רגע אותו, אז אני לא מפרש את הרפיים. ושמע אותי, ואז כל הוא כועיס על את כל משפטיי וציפים אותם ולא תקף במעשה שאני בטוב שמוע לשבת בו. אמר לכם, אתם תרשו את אדמתם, ואני אתנה לכם לורש את זו עזור וזור שאני אשם על גירושת ונעמי. וכאן כתוב את הנושא הזה, שמעתם, אומר, אמר החיים הקדור, שתם שהוא צריך לנו פעם אחרת פסוק זה רק פעמר, זה פעם שהוא צריך למועיס. מתכוון על מה שצריך לשמור המצוות לבדית, פתלו בין מהם בין מזה לעשות, וזה לא תקי ארץ, על המדת, שהם לא נשמרים המצוות, תקי ארץ גם השומרים, על שלא מחוק ושלא שבו, כדי שעבס בתל אביב. כל הדברים הללו זה צריכים להביא לנו לבוא נפש נוראי, מה שקורה. זה כבר פיגוע הרביעי או החמישי, כעת בשנה האחרונה. צריכים לזכור את זה. וכל כמעט כל המיוחדים שומרים תורה המצוות, כל הפיגועים. זה פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא קורא לנו.